שלום, כאן שלומי טורג'מן, מאתר גאדג'טי. אנחנו כאן בתערוכת MWC 2014 בברצלונה. כאן מאחורינו המולה בביטן של נוקיה, עם משפחת הנוקיה X החדשה שהוכרזה היום בבוקר. בואו נלך לראות אותם. מדובר בשלושה מכשירים, נוקיה XL, נוקיה X ונוקיה X פלוס. חברים, נוקיה XL, מכשיר האנדרואיד הראשון של נוקיה, כחלק מסדרת הנוקיה X החדשה שהוכרזה ממש לפני כמה שעות. באמת מכשיר שדי הפתיע אותנו מבחינת המימדים, הוא מאוד נוח לאחיזה, הוא מאוד קל. מדובר במסך בגודל 5 אינץ', וזה די נדיר לראות היום מכשירים כאלה ששוקלים כמו ששוקל הנוקיה X, נוקיה XL יותר נכון. כמו שאמרנו, מערכת הפעלה אנדרואיד עם ממשק שנראה לנו מאוד מוכר, ממשק עריכים של מייקרוסופט עם מערכת ההפעלה Windows Phone. יש כאן שני מסכי בית, המסך המוכר הזה והמסך שמציג את ההתראות האחרונות כמו מצב הסוללה והודעות מכל מיני שירותים. שימו לב לשינוי הזה שבילון ההתראות לא יורד עד לתחתית המסך אלא רק עד למקום שהוא באמת צריך. ניתן לשים לב גם שיש תמיכה בשני כרטיסי סים. אפשר לנסות להיכנס להגדרות ולשחק קצת עם הפונקציות המוכרות של אנדרואיד. הדבר הראשון שניגשנו לבדוק הוא גרסת התוכנה, וניתן לשים לב שאין כאן שום אזכור לגרסה של מערכת ההפעלה אנדרואיד. לטענתה של נוקיה זה לא באמת משנה למשתמש שאליו מיועד המכשיר הזה, ויכול להיות שיש בזה משהו. בואו ננסה לשחק קצת עם ממשק המשתמש. באופן דומה ל-Windows Phone אפשר ללחוץ לחיצה ארוכה על אחד העריכים, להגדיל אותו, וגם להחליף בין המיקומים. זה קורה, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה בווידאו, אבל זה קורה בצורה די איטית, יכול להיות שבגלל הזיכרון המועט של המכשיר הזה. מה שמאוד הפריע לנו במכשיר הזה, זה שאם ניכנס לדפדפן, וניכנס נגיד לגוגל, הרשת כאן מאוד לא יציבה, אז בואו ננסה לחזור אחורה למסך הבית, והופ, לא מופיע מסך הבית. מאוד מאוד מפריע שאין כאן לחצן שמאפשר הגעה ישירות למסך הבית. זה די מעיק על השימוש, ואני מקווה שנוקיה תמצא איזשהו פתרון לדבר הזה. המכשיר הזה באמת מאוד מאוד קל, מאוד נעים למגע, משהו שמאוד הפתיע אותנו. הוא נראה די מסיבי, שימו לב לשוליים המאוד עבים שיש כאן. בנוסף לנוקיה XL יש גם שני מכשירים קטנים יותר, נוקיה X ונוקיה X פלוס, נגיע אליהם עכשיו. כמו שציינו, נוקיה X או נוקיה X פלוס זה לא באמת משנה, הם שונים ביניהם רק מבחינת הזיכרון הפנימי, והנוקיה XL שהצגנו קודם לכן, אותו מכשיר, גדלים שונים, 4 אינץ', 5 אינץ', גם כאן זה אנדרואיד לכל דבר, עם ממשק דמוי עריכים של Windows Phone. המכשיר הזה עם מצלמת 5 מגפיקסל, ומכשיר הנוקיה X או X פלוס עם מצלמת 3 מגפיקסל. עד כאן משפחת נוקיה X של נוקיה.